ואנחנו שוב עם איתוש הכוכב, איתוש תגיד שלום. שלום. וואו, איזה ריקוד. רוצים את זה? זה. טוב, יאללה, נשאר. זה נראה שזה נראה לי ריקוד של בוגה. יאללה. ארסקייל. חברים, איתוש בלי הרבה רעש, אנחנו רוצים שהם ישמעו. חברים, אור, יש לנו צופים? כן. כמה? בינתיים אנחנו על 2 צופים, אנחנו נתקדם ואנחנו גם אחרי הלייב הזה. תגיד לי איך קוראים לכם, ניכנס ללייב. הטלפון שלי נעול ואני לא זוכר. אז איך פתחת לייב מהסוני? כן, ככה אני תמיד עושה. נו, תגיד כמה זה. מה אחי, כמה? זה חזר! מה חזר? כן, אני יודע, אני ואילון אתמול שיחקנו עם זה. מה, זה פיק. תראה להם איזה נשק חזר, תראה להם אם הם עוד לא שיחקו. חברים, תראו! קבלו את הנשק. שומעים חברים, מי שלא משחק פורטנייט עדיין גבר שהוא סוטה. איתוש, בוא נגריא להם. אתם רוצים הגרלה של 1000 ויבקס? לא, גם 1000 ויבקס, איתוש תקשיב, יש לי הגרלה. על פילו בצילה. כן, פיל אוג'י, ויש לי הגרלה. איתוש, יש לי הגרלה. מי שעכשיו כותב טים פורטנייט בתגובות, משחק איתנו ומקבל פיל. מקבל פיל 90 מיליון עוד רצח. יאללה, בוא נקפוץ איפה שסימנת. זה שם טופרדה כי שמתי. אחי, זה לא עובד לי. צריך לשים על הכל, אמרתי לך. שמתי על הכל. רגע, אני צריך מצנח שלא מריש. מה? עזוב. חברים, אנחנו גם נעזור לכם לשים את השירים האלה. נגריא לכם הגרלות, אבל אנחנו צריכים כמה שיותר עוקבים. אנחנו רוצים להתפתח. 100. עוד 20 עוקבים אנחנו מגרילים לכם. טיק טק סעור 495 מיליון. איתוש, זה שמשחק איתנו עכשיו, הוא נחשב שותף שלי לערוץ. הוא משתתף איתנו. חברים, אם אתם רוצים... איתוש רוצה? 400... לא. אם אתם 491 מיליון... וסטרוברי אלפנט. וסטרוברי אלפנט. להירשם בערוץ ולרשום בתגובות. להירשם בערוץ ומי שמשחק איתם, מי שעשה הכל. מי שכותב אני משחק בצילה, שלא אוהב סתם. מי שאוהב את... אז מי שכותב טים פורטנייט משחק איתנו. נשאיר אותו בחברים לשחק איתו הרבה. כן, נכון, נביא לו גם דברים. נביא לו פרסים. רק תמסו, אנחנו רוצים כמה שיותר. לקחת את התיבה פה, נכון? אם יהיה כמה שיותר, אנחנו נעשה מלא הגרלות. וגם יותר סרטונים. הוא רוצה לתת את זה. אבל אני חייב שוטגן. חייב. לא בא לי סנייפר. יואו! אחי! אתה היית שוטגן זה אפיק. אז אני לוקח אותו. טוב חברים, אנחנו ממש רוצים שמישהו יצטרף אלינו. באנו להכיר קצת צעדים מהלייב. יאללה. חבר'ה, אנחנו... וגם, אם נהיה 200 עוקבים, אם אנחנו נעלה לאזור ה-200 עוקבים, אנחנו הולכים לעשות לכם את הגרלה הכי טובה. אנחנו נביא את מוטיקאי אולי. אנחנו אולי נצליח, אולי נקווים להביא את מוטיקאי ולעשות איתו הגרלות. אנחנו מאוד רוצים שזה יקרה. אנחנו באמת רוצים. מי שרוצה להיות איתנו, אורי. אתם יכולים לשאול את איתוש, אנחנו מנסים ממש לארגן לנו את מוטיקאי. נכון, הוא עושה מלא הגרלות. אם אתם רוצים לזכות, אנחנו יכולים... אז אם אתם רוצים לזכות מהבייס שלנו, מהבייס שלהם, אנחנו נעשה כמובן עוד מעט, אחרי המשחק וטריידים, ואנחנו באמת איתוש, אחרי המשחק אולי נעשה להם סרטון של הבייס שלנו, שידעו מה יש לנו. כן, חייב. רגע, אבל רק... כנסו כפרה עליכם, חברים, חייבים אתכם. בידיכם אין פה תערות. בדיוק.
אורי, הפסקת עליי? לא. תגיד, אתה באמת בלייב? כן. כמה אנחנו צפים? כמה צפים אנחנו? עלינו ל4. חברים, אנחנו בסדר, אולי יש עכשיו 6 שנים או שעושים משהו והם לא יודעים שיש לייב, ואז נעלה את זה לסרטון אחרי זה כן. אבל חברים, אנחנו לא נעשה לכם הגרלות פסיכיות, נעשה לכם הגרלות על טיק טק צהוב. בוא נעשה, אורי, בוא נפתח פה עכשיו הגרלה. אוקיי, שומעים שם הגרלה. מי ששם לייק נרשם לערוץ, ומשחק. ורוצה לשחק איתנו? מביא לו פיל. או טיק טק צהוב. מה שאתם בוחרים מהבן שלכם. חברים, אנחנו חייבים אתכם פה, ממש רוצים שתהיו. אורי, מישהו יזמין אותך? מה? לא. חברים, עוד מעט נראה את השמות, עוד אחרי המשחק. נראה את השמות ונראה גם את הנה, אתם רואים פה משמאל למטה השמות. תעתיקו אותם, אנחנו נשחק איתכם הרבה, נעלה מלא לייבים איתכם, והמטרה שלנו זה להגיע למוטי-קיי. ואם נגיע למוטי-קיי, איתו שעלינו ל10. תהיו ממש שמחים. יאללה חברים, תזמינו את כל החברים שלכם. אנחנו ממש רוצים לעלות מלא עוקבים. אתם וחברים שלכם עכשיו יכולים לזכות בהגרלות, נראה את הבייס שלנו. מי שיש בייס יותר טוב ורוצה איתנו טרייד, נשמח לעשות את זה. מי שרוצה להיכנס אלינו, אנחנו ממש נשמח. נביא לו משהו, נביא לו בייס. אפשר גם. נעזור לו. רק כנסו אלינו. זה משהו, והמטרה של אורי ושלי זה להגיע באמת לפרגן לכם בהגרלות מטורפות. ולהגיע לכמה שיותר עוקבים, כי היו באמת שחקנים, יוטיוברים שהתחילו בקטן והפכו לגדולים. אנחנו רוצים להיות דרך כאלו. אבל אתם יודעים, החלום שלנו שונה, אנחנו יכולים להגיד מהו. אנחנו משחקים כדורגל הרבה מאוד. אנחנו בנהלל, מי שבנהלל פה, וחברים אנחנו ממש, והחלום שלנו זה להיות שחקני כדורגל. איתוש, בוא, פורצים. אותי. כן, אז אין. נוק. אבא שלו בא עליי. כן, אני פה. אני פה איתך. רק מנסה למצוא אותו. 154 דקות. לא, אני HP. לא, לקח את השולגן. תרסס. אורי, באמת. לא. הייתי חייב להתאים. חברים, אנחנו עכשיו ציב ונראים לכם את הבייס. חברים, בינתיים אני הולך בתגובות. אורי, יש ילדים שהם אומרים לך משהו בתגובות? עוד לא. חבר'ה, אנחנו גם נעלה את זה לסרטון, ואז אולי יגיבו לנו וישחקו איתנו. חברים, הנה, אנחנו נראים לכם, השמות שלנו, אורי, טליידו זה אני, ותומר ממן זה איתוש. תומר ממן זה אח שלו, זה משחק מהמשתמש של אח שלו, אבל הוא משחק פה זה כמו המשתמש שלו. אנחנו נחכה שהמפות ייתנו לנו, זה טוען, ונשים... ואנחנו נרים לכם את הבייסים המטורפים, נגריא לכם על מלא דיבה, על ריקודים פסיכיים, גיפטים. אורי, לך רגע לשוט. למה? יש ריקוד פסיכי. איזה ריקוד?
יש גם הפצה, אפשר להגיד להם. הנה הפצה. יש גם נמיה, זהו, יש בפורטנייט יש ריקוד של הפצה. שומעים, התוצא הראשון שמגיב פה דאבל הוא מקבל איזה ריקוד שהוא רוצה. הדמות ההוא שקופץ בחבל. אפילו, יודעים מה? אם מלא אנשים, מלא ילדים ממש רוצים, אנחנו נקרא לכם סקין. אם ממש הרבה רוצים, אולי נגריא להם איתו סקין אחד של אבטר. שומעים, חברים, מי שאוהב שחקני כדורגל, אגיב פה W. חברים, תרגישו חופשי לדבר פה, אתם יכולים לדבר פה כמה שאתם רוצים. חברים, מי שאוהב כדורגל, משחק כדורגל, אנחנו יכולים אולי להביא לו את אחד תעשו לנו, אנחנו ממש רוצים. את הריקוד של ההקפצות, שהוא עושה פה מסביב לעולם. יש פה גם את הריקוד הזה, של הדריבלים. זה כבר נתן. הנה, אז אני שם. שומעים חברים, המטרה שלו זה להגיע איתו זה כמו הערוץ שלך גם. שלנו, להגיע ל1,000 עוקבים. אנחנו אפילו לא קרובים. אז חצי, רוב האנשים פה לא נרשמים לערוץ, וזה לא טוב לנו, אנחנו ממש רוצים שתרשמו לנו לערוץ. ממש. מלא לייבים. איתו זה מופיע לך? לא. חברים, מישהו יכול להצטרף אלינו? כן, מישהו רוצה, אנחנו יכולים לשחק עכשיו. פנויים. מצב. אני כותב את זה נכון? סטילה. חברים, תגיבו לאורי איך קובעים את זה. תגיבו לתגובות. בריין. אני משחק בסטילה בריינוט. אני משחק בסטילה בריינוט. חברים, מי שואל בסמי להגיב פה W. חבר'ה, אנחנו לא, איזה סמי, אנחנו רק אדמין. אנחנו פרנס. אבל תגידו, חברים, תגידו כבר, אנחנו ממש רוצים לשמוע. טוב חברים, אנחנו רגע עוצרים את הסרטון, למה יש לנו תקלה קטנה ואנחנו נחזור אליכם עוד מעט. יאללה ביי. אורי, אבל כדורך